is to monitor extraterrestrial activity on Earth. We are your best. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם חלק 2. Men in Black, עם הנקסוס כמובן, זה התחיל ישר ככה, תפורה כזאת. עוד לנו שגם וויל סמית בעניינים. איזה עניינים? הוא גם כן יודע, הוא אילומינטי גם כן. אני יודע. מרכבה, עכשיו מדברים על המרכבה. על המרכבה. מסמל את החיבור בין הצ'קרות העליונות לצ'קרות הנמוכות, לשמיים בארץ. זה, לפי התיאוריה, זה אמור להיות גם איזשהו כלי. כלי כזה שאפשר דרכו לעשות, נראה לי, אסטרל פרוג'קשן. לא נראה לי שאפשר לרחף איתו באמת עם הגוף. זה כלי, זה מטפור על אסטרל פרוג'קשן בעצם, כלי שאפשר לנוע איתו. דרך מדיטציה זה גם אחת הדרכים להגיע לאסטרל פרוג'קשן, שזה מה שהם מדברים עליו כשהם תארים את המרכבה. אין טעם אחרת להשתמש במרכבה, זה אסטרל פרוג'קשן, שזה שהנשמה יוצאת מהגוף ומתיילת. וגם אצל המצרים כמובן, כי הם ידעו את המידע הזה, הם יודעים הכל. הוא מחזיק שם את המרכבה. זה האל שלהם, סוס, לא? משהו כזה. העין של אייסיס. או של אורה, הבנתי. הם הרבה שמות לעין הזאת. וזה... כן, אפשר לראות גם שם. זה היה במצרים, העתיקה, מגן דוד כזה.
על הלוחות של תוף, שמספרות את הסיפור של אטלנטיס. אנחנו נגיע לזה מתישהו, בטח בסרטון אחר, ללוחות האלה. ובמקרה, הסמל של הבונים החופשיים זה מרכבה גם. וגם אצלנו בארץ, הסמל של המגן דוד, הדגל שלנו אפילו זה מרכבה. אנחנו זה המרכבה, לכל אחד מאיתנו יש את האופציה הזאת. דרך מדיטציה, דרך הרבה הרבה מחקר פנימי בעיקר. אפשר להגיע לדברים האלה. האישויות בצבע כחול שיודעים לשנות צורה. כמו שאמרתי בסרטון הקודם, כשהופכים צבע של... של תמונה של בן אדם, אז הצבע האור שלו נראה כחול. כי יש לה צבע האור שלנו צבע דמדם כזה, וכשהופכים אותו הוא נראה תכלת כזה כחול. והישויות האלה נמצאות בתוכנו, זה כמו דיבוקים. כל השדים וכל הדברים האלה, זה הגיע מפה, כן, פה מסבירים על זה. ג'יני, שד. שהם לוחשים לנו דברים, מנסים לשכנע אותנו שאנחנו מאגשים לנו דברים. עולים לתשוקות של הבן אדם. למשאלות של הבן אדם. יש בעצם עולם שלם בתוכנו, כמו בתמונה הזאת. והם גרים בתוכנו, המוח שלנו זה העולם שלהם. כמו שג'יני יכול להיות בתוך בקבוק. זה יכול להיות עולם במלוא בשבילו. גם המוח שלנו יכול להיות בשביל העניין. מדינה אולי אפילו, הולכתי איתם מהמוסים שם. עכשיו הם התחילים פה להראות דוגמאות של כל מיני ישויות כחולות. הרבה פעמים בתרבויות שלנו, בסרטים שלנו. והג'י בעצם בבלים החופשיים זה, הם אומרים פה שזה מסמל שער. השער בין ה... למעלה ולמטה, בין הטוב והרע במרכבה, השער בין הדואליות, בין בועז ויחי. Are you willing to sacrifice all for the greater good? Are you ready to make that final sacrifice? מה באמת קורה בתוך הטקסים האלה של הבונים החופשיים? כי זה לא נראה כמו סתם אנשים מבוגרים בתחפושות נעימים. זה נראה כמו מחשפים בזמנים מודרניים. ושימרו את התרבות הזאת אך ורק לעצמם. וכל הטקסים שהם עושים זה על המשבצות האלה של הדמקה. הם בעצם מזמנים לתוך עצמם סוג של דיבוק. כן, שילוב של להתחבר כאילו עם ישויות אחרות. התמזגות. דואליות. איחוד בין שתי ממדים, זה כל הפואנטה של השער. Walk with us. Be strong. We are going back to the garden. טוב, אז אנחנו נדבר עוד מעט על היצורים הכחולים האלה. מה זה המשמעות של כל הג'יניז האלה, ומה זה... איך הם בכלל מכירו, איך אפשר לדעת? מה הם? ומה עושים איתם? אז אפשר להסתכל על כל מיני דברים שראינו בתרבויות שלנו, בסרטים שלנו, במשחקים וכל הציורים אפילו, בהיסטוריה. ובוא נראה. מה אפשר להבין?
אש, אש ללא אשן, זה חשמל בעצם. זימן לו ג'ינים שיבנו לו את בית המקדש. כן, זה ידוע הסיפור הזה, מי שיחקור יברר באמת. הביא את השמדי. לא יודע מה ראשון, אולי הוא כאילו למד דברים, אתה יודע, כי היה לו נשים מכל מיני מקומות וכאלה, גם נשים ממצרים וזה. אולי הוא למד את התרבות העתיקה שלהם. כן, לא היה אינטרנט, לא היה דרכים לשמר מידע יותר מדי עתיק. זה היה נראה כאילו השדים או הישויות האלה הם אלה ששימרו את כל המידע הזה והעבירו אותו הלאה, כל פעם, לאנשים אחרים לאורך ההיסטוריה. ישויות בצבע כחול האלה. יש פה סולם שמוביל לאיסיס. סולם יעקב. ישויות בצבע כחול, סוניק. יש שם סופרמן ולסים בשיר ברקע, גם כולם שם כחולים. טאר וורז. קלטור קרישנה למעשה זה ממש לצל אקסמן והג'יני הקלאסי הוא באמת שד אפילו דמויות שוליות כמו קפטן אמריקה שהם לא אמורים להיות שדים מנסים גם לצבע כחול להיות פופולרי סופר הירו, סופר אנושיים כאלה. משהו מעבר לאנשים. גיבורים גדולים. עכשיו הם אומרים פה גם שכאילו כשאתה הופך תמונה של בן אדם, אז הוא נראה כחול. הם יראו פה דוגמה. וזה ממחיש את זה שהעולם הרוחני הוא עולם הפוך מהעולם הזה. הנה תמונה רגילה של מישהו, וברגע שהם יהפכו את התמונה, בום, שניהם יהיו כחולים. וככה אנחנו רואים את הישויות האלה. ובשבילהם גם אנחנו נראים הפוכים, כי הם כנתם כחול זה הצבע הרגיל כנראה. ככה אנטי עצמנו נראה. עזרנו לצלם מפרסים בשיר. ג'יני הכחול. יאללה, שידברו קצת על ג'יני הכחול, יתנו דוגמאות פה קצת. זה מהסרט סלאמדאג מיליונר. איך שקוראים לזה בעברית? נער החידות מבומביי. נער החידות מבומביי. ויש פה קטע שהוא רואה את קרישנה. תוך כל הבלגן הזה. עם האש. שהוא ראה את העצמי שלו. צד האח הכחול שלו, משהו כזה, אז הוא לא יודע מה זה היה. כל האלימות הזאת.
מכל השדים האלה ומכל הישויות האלה. תראית איך הם ידעו את כל הדברים שהם ידעו ועשו את כל הדברים שהם עשו, שעד היום אנחנו אפילו לא יודעים איך הם עשו את זה, כי וואלה, התרבות הזאת היא... אנחנו כאילו מסתירים את כל הדברים האלה, זה לא כמו במצרים שכל המצרים האמינו במה שכולם האמינו, זה אצלנו היום זה רק אצל הבונים החופשיים, זה מוסתר כל הדברים האלה, רק הם יודעים את זה. עוד פעם קצת קטע מוואטשמן, הדוד הכחול הזה, הג'יני הזה, דוקטור מנהטן. Hard to believe that, all of that. Because you have this spot. Can't see past. My grams and gramps had it. Spot where they were taught they were disconnected from everything. So that's what they'd see if they could. Now let us know about cosmic energy. מה מדברים על העין השלישית? The cosmic energy exists everywhere in the cosmos. It is the bond between the galaxies, the planets, humans, and molecules. Throughout almost all of history, we have regarded the states of matter as being solid, liquid, or gas. מדענים בקיצור אוכלים סרט על זה שהם יודעים שכל החומר הוא לא קשיח באמת ואין דבר כזה בכלל חומר, שזה הכל חשמל פשוט והם לא יודעים מה לעשות עם זה, זה הכל חשמל פשוט, שום דבר לא מוצק, הכל משתנה כל הזמן. And this has changed the picture of space completely. עכשיו מדברים על פלזמה, מה זה בדיוק פלזמה? Not long ago we thought of the physical universe as being constituted fundamentally of nothing more than atoms and empty space. פלזמה זה סוג של אנרגיה. Plasma includes at least a percentage of charged particles, protons and electrons that are not bound to any atomic structure. בין אנרגיה לחומר. And plasma is an excellent conductor. Electrons will move efficiently in the direction of charge equalization. זה מוליך של חשמל. ואומרים שזה הדרך שהג'ין והשדים יכולים לנוע כל כך מהר ביקום, כי הם עשויים מחשמל. אהה. ילדים ותינוקות. אתם יכולים לתקשר עם הג'יניז ועם הישויות האלה הרבה יותר מאיתנו. המוח שלהם עדיין עוד לא עמוס בשטויות ובמחשבות מהעולם החיצוני, שהם ממש מחוברים לעולם הרוחני עדיין. ועוד לא נסגר להם החור הזה שיש להם בראש. וכולם נולדים עם ראש פתוח הרי. ואז זה נסגר לאט לאט. זה החיבור הזה שיש להם לכל. חיבור טלפתי. כמו החיבור שהיה לאדם וחווה בגן עדן. Who keeps the Martians under wraps? We do, we do. Who keeps the planets off the maps? Who keeps the Martians under wraps? We do, we do. Who keeps the planets off the maps? Who keeps the Martians under wraps? We do, we do. Who keeps the planets off the maps? Who keeps the Martians under wraps? We do, we do. Who keeps the planets off the maps? Who keeps the Martians under wraps? We do, we do. Who keeps the planets off the maps? Who keeps the Martians under wraps? We do, we do. Of their sight, who rigs every Oscar night? We do, we do. הם אומרים שכל הפרסי אוסקר זה הכל מחור. סטון קאטרס? לא אמיתי, זה סימפסונס. זה באמת אמיתי. פרימייסון, הוא באמת סטון קאטרס. אבל מה שבטוח הם באמת אלה שחתכו את העצים כל הזמן, את ה... אני לא אגיד עצים עכשיו ממש, כי זה בסרטון אחר, אבל את כל האבנים. אבנים חופשיים, תכלס. הם השיגו את כל האבנים האלה.
לכל האלמנטים בעולם הזה יש לו מטען של חשמל, ככל עשוי מחשמל. הלב, המוח שלנו פועל על חשמל. כל אלמנט שקיים בעולם הזה הוא קיים בתוך הגוף האנושי. מבחינה מדעית אפשר להוכיח שכל העולם נמצא בתוך הבן אדם עצמו. ביולוגית. כן, פה הם רושמים את כל החומרים של העולם. כל היסודות. יש לנו צ'קות, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, יש לנו 7 צ'קות. אמרתי בסרטון הזה גם. וגם לכוכב שאנחנו חיים בו יש צ'קות, יש לו ליי ליינס. יש לו נקודות כאלה שבו הצ'קות הן מתחברות כאילו אחת לשנייה, נקודות כאלה. אפשר לשים לב לפי הבנייה של הבונים חופשיים שהם ידעו איך לבנות גם, הם היו בונים את זה בדיוק על הקווים האלה. כל הבסיסים שלהם הצבאיים, כל הבניינים החשובים שלהם, של המסדר שלהם, כל הלוג'ים, כל המקדשים שלהם, הכל על אותו קו כל פעם, על אותם קווים, לפי הסרטוטים האלה שהם שומרים לעצמם. למה זה נראה רנדומלי ובמקרה על קו ישר? places of worship the points where the churches were built הרעיון של הקווים האלה זה קווים כאילו עם אנרגיה טובה והם רוצים להיות על הקווים האלה כדי לנצל את האנרגיה הזאת לעצמם ושאנחנו לא נוכל ליהנות מהאנרגיות האלה בעצם זה למה הם משתלטים ובונים באזורים האלה רוצים לשנות את האנרגיה הזאת ley lines cross in their most powerful way where most of them cross just happens to correspond הוא מסביר פה שכשהם מצטלבים, שם זה הכי חזק בעצם, זה נהיה הכי עוצמתי כי זה שתי קווים, משתי הכיוונים. ושם הם בדיוק בונים את הכל. באזורים שבו שתי הקווים נפגשים. הוא מסביר שכל מיני מקומות כמו ה-Stone Age נמצאים במקומות האלה, בהצטלבויות האלה של האנרגיה. Stone Age. בונים את הבניינים האלה גם נורא נורא גבוה, עם העמודים האלה ועם הזה, הנה בדיוק כך, כדי שכל החשמל, כל המטען, לא רק החשמל הפיזי, החשמל הכי חשוב להם הרוחני, שהם יספגו אותו. בונים הכי גבוה כדי שזה לא יגיע אלינו אפילו, האנרגיות האלה. ואיפה הבוסים נמצאים תמיד? תמיד בקומה האחרונה, הכי למעלה. לספוג את האנרגיה האלה הכי גבוהה. יענו, הם גונבים לנו לא רק את הכסף, הם גונבים לנו גם את הכסף הרוחני בכלל. הם יודעים מה הם עושים, זה טירוף.
ובשביל מי הם עובדים. זה כנראה העסקה שיש להם עובדים. מה השער הכי חזק של הבונים החופשיים? כמה אנשים וכמה... טוב, זה כמו שהיה להם אז ברום. כמובן, מה שזה גורם, זה גורם לנו להיות אחד נגד השני, כמו שזה היה ברומא, עם הגלדיאטורים. קבוצה עם צבע אחת תמיד צריכה להיות בקבוצה נגד צבע אחר, ואם יש להם את אותם צבעים אז הם צריכים להחליט איזה צבע, כי תמיד שיהיה את הדואליות כמובן. All over, you need a good amount. We're also going to put a handful of the mirepoix, not a lot, just a handful. And then we're going to כמובן אמרים לנו פה עכשיו כמה אכזרי וכמה הזוי זה, שאנחנו אוכלים חיות וזה כאילו תחסים לזה בכלילות כזאת, כדי שנבין שזה הגיוני שיש ישויות שאוכלות אותנו, אוכלות לנו את האנרגיה ולא אכפת להם לעשות בנו מה שבא להם. כן, כמו שאנחנו אוכלים ככה גופות והורגים חיות תמימות. וואלה, יש ישויות יותר עמומיות מאיתנו שאנחנו נחשבים בעיניהם תמימים וטעימים גם. It has to be something that's dull, okay? Because a metal object might tear through the skin. The skin's very tough. The sharp edge will poke through.
לפני שהגיע האדם הלבן. בלי קשר לאדם הלבן, גם הם היו אחוזי דיבוק ועם שדים והיו סוגדים לאלים במרחב. ראשונים שדיברו על הדברים האלה, הרבה לפני אינטרנט, הוא יצא על כל האילומינטי וכל הדברים הם לא רוצים לשלוט בנו, הבונים החופשיים, הם רוצים שאנחנו נשלוט בעצמנו דרך הטכניקה שלנו, דרך השד. בקריד הוא המוצ'ווה. עד שמדבר הרבה על רפטילינס, על אנשי הלטאות. הציור מאחוריו זה ציור שהוא צייר לפי התיאור שלו של איך שהם נראים, כי הוא אומר שהוא ראה איך שהם נראים. Hundreds and hundreds of people are angry and afraid the cheetah will get fat because they eat. והם אוכלים מהאנרגיה שלנו. שאנחנו סובלים ובגלל זה קרבת קורבן וכל הסבל הזה גם נגד החיות והכל, כל הרוע הזה, זה טוב להם, זה למה הם רעים בעצם, כי זה האנרגיה שלהם. כי כשאנחנו מרגישים רע, סובלים, כל העינויים האלה וכל הדברים האלה זה כאילו נגד היצירה של אלוהים בעצם, זה המרד של השטן. זה עולם הסבל. הוא לא רוצה להרוג אותנו, כי אז נהיה לנו כביכול עם אלוהים, הוא לא יודע. הוא רוצה שאנחנו נסבול פה, הוא רוצה למרר לנו את החיים. גם דויד אייק מדבר פה על אותם דברים. הוא בכלל זה שמכיר את השאמן הזה שראינו מקודם. אותם דברים הוא אומר, שאם אנחנו פחדים, כועסים, לחוצים, עצובים, כל הדברים האלה, זה משחרר את האנרגיה הזאת, כשאנחנו בבאסה. שחררים אנרגיה והם אוכלים את זה. זה האינטרס של השדים, לבאס לנו, להפחיד לנו, שלא יהיה לנו טוב. הנה עכשיו הגיע לשד, גרם לי שתיים. Because that terror, that low vibrational energy represents the הוא מדבר על איך שמקריבים קורבן אדם, האנרגיה שלו משתחררת חוצה, ואז הג'ינים, השדים, ניזונים מהאנרגיה של הקורבן. Massive fear, stress, all these things for the population. It's feeding the
וזה בדיוק החברה שלנו. הכל לחץ, לחץ בלימודים, לחץ בצבא, לחץ בחיי חברה, לחץ בחיים האזרחיים, הכל לחץ בחדשות, כל היום מלחיצים אותנו, טרור, איך אנחנו נשרוד את החודש, אין כסף, איך אנחנו נמצא אהבה, כל הדברים האלה, לחץ, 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 פרסומות, סרטים מלחיצים, דרמה, כל זה שורט אותנו ואנחנו נהיים סחוטים. כל האנרגיה הזאת יוצאת, והם נהנים והם אוכלים את זה. ואנחנו ישנים איפשהו, אין לנו אנרגיה. אז הם מאפשרים בעצם לכל הישויות האלה להיכנס לפה לעולם הזה שלנו. ולתת להם לאכול מאיתנו. הם אפילו דואגים שאנחנו נשחרר אנרגיות כדי להאכיל אותם. אתם מבינים מה הולך פה? אנחנו משחררים אנרגיות, מאכילים את השדים האלה שהם משחררים, והאנרגיות האלה שאנחנו משחררים ומאכילים אותם בלי לדעת, זה גם בגללנו, זה די מוזר. אז למה הינשוף בעצם כזה חשוב אצל הבונים החופשיים? אפשר לראות הינשוף בשטר של הדולר, מוכבה באזור קטן, מי שיודע איך למצוא אותו. יש את הפסל של הינשוף, שהבונים החופשיים סוגדים לו. מה זה הבונים החופשיים? כל המפורסמים וכל האנשים החזקים בעולם סוגדים לפסל הזה, בטקס הזה שהם עושים פעם בשנה בבוהימיאן גרוב. והפסל עצמו, זה אני חושב הינשוף של אייסיס. מסמל את אייסיס. מולוק. דיברו פה על זה שינשוף יכול לראות מסביבו 360 מעלות במקום. הוא גם חיית לילה. הנה הרוטשילד, סיבה של הרוטשילדים עם ינשוף ענק. עכשיו הם קופצים פה לרוקי ועל הסימבוליזם של השמש. פירמידה שיש מעליו, חמץ זכר. עוד פעם השמש, אפולו קוראים לו, שזה גם כמובן על השמש. ורוקי זה בעצם כאילו פירמידה. רואים האבנים מול השמש. הנה, השמש והסלעים בפירמידת. הוא גם עוד סמל של הורוס. עוד פעם, סימבוליזם של השמש. עוד פעם, הסמל כמובן של אייסיס, בסרט. הם באסלאם מזהירים יענו נגד אלה שסוגדים לשמש. איפה הם נמצאים? במצרים? נראה לי בודקים פה כמה דברים. אני כאילו מחפש משהו. Three minutes over.
מה, זה האזור שמסמל את סיריוס? אם אנחנו נתהיה פירמידות, כאילו, באופן יחסי. ויש שם מים כאלה, שזה כמו שער. בעצם אומרים שיש שם מרכבה, סוג של... הם ניסו לבנות שם מרכבה באזור הזה. ושהמים הם כמו אישון של עין. וזה פותח כמובן שער לישויות שיכנסו בכיף. מה הוא מראה לנו פה? אותו ליד אריה. הם עושים תנועה של ה-X. מה זאת אומרת? מה זה אומר? בוהם, כמו בוהימיאן גרוב, הם עושים את הטקס הזה. כמו המצרים. אתה מסמל על כימיה בעצם, שילוב של שתי אלמנטים. עוד פעם דואלית. אמורים לדמיינו את עצמכם בחדר חשוך? ומה? אז דמיינו שאתם מדליקים את האור? אז זה, אוקיי. מה? אנחנו נולד מאור, לא הבנתי אבל למה זה היה דוגמה טובה. יש כל מיני רמות שונות של אור, זה אני יודע. אנחנו יכולים לראות רק את האור הפשוט של האור הפיזי, כאילו. ויש הרבה סוגים אחרים שמצלמות יכולות לראות ואנחנו לא יכולים לראות. אולטרוויילט למשל. עכשיו תנינים, או נחשים, או חתולים. יש להם עיניים כאלה. של הטעות, אז הם כן מסוגלים לראות מעבר. ציפורים גם, אני חושב. אז יש חיות שמסוגלות לראות את הישויות האלה. אני די בטוח שחתולים מסוגלים. אז חת האלוהים. צחת אברהם, צובית חהם, קריף מלן ציב חהם. What the fuck was that? כל הכישופים בעצם
זה המדע הראשון. לפני שהמציאו את המדע המודרני, טלוויזיה, מחשב, כל הדברים האלה, זה הכל התחיל מפאקים כישופים, מהשקיות, משדים בעצם. זה כל התעשייה הזאת, כל ההתפתחות, כל העולם המודרני, כל העולם החשמלי הזה. זה הכל שדים, דואליות, בונים החופשיים. אז הישויות האלה חיים בספקטרום אחר, במימד אחר של אור, אבל אנחנו לא מסוגלים לראות אותו, אבל זה לא אומר שהוא לא קיים. מצלמות מסוימות יכולות לראות אותו, בגלל זה הרבה פעמים מצלמות תופסות רוחות רפאים כביכול, או שדים או whatever. כי כן, בתנאים מסוימים אפשר. העיניים שלנו לא יכולות, וזה לא בדיוק העיניים שבעייתי. זה האמונה שלנו בזה שזה לא אמיתי, אז המוח פשוט בוחר לא להראות את זה איפשהו. זה גם חלק מהעניין. כי מה שאנחנו נאמין בו, אנחנו נראה. הם אומרים בעצם ששד מגיע בין הצל לאור, בין החושך לאור, כאילו, בדואליות, שם מגיע הצל. וזה גם הקטע של אימג'ז, של תמונות, של טלוויזיה ומחשב וכל המסכים וכל איך שהיום עובד הכל. זה אותו עיקרון. המפגש בין אור וצל בעצם. בין חושך ואור. זה מאוד מוזר. זה אותו עיקרון. זה שדים, וטכנולוגיה זה אותה דבר. התמונה של נורא. אולי הליקופטר, מטוס, ממצרים העתיקה. מוחמד היה אומר שהשטן אוהב להיות בין האור לצל. חברת הווינסטין קמפני, שאנחנו היום יודעים טוב עוד מה קרה לחברה ולאחד מהם, אחד מהאחים שמה. תרדות מניות, בלגנים, אני יודע איזה שדים הוא היה מוקף בהם. עוד פעם אנחנו מתרנגול. Then we're going to tie the legs together with some string. You can use unflavored floss. All right, don't use the minty fresh kind. But any kind of floss will work. All right, so that's the inside done. Now, for the outside, I'm going to go and loosen the skin on the top of the breast. הוא מדבר על האור, יש פה קטע עם האור שאני לא הבנתי, זה למה מראים את זה פשוט. Rubber spatula. It has to be something that's dull. Okay, is it a metal object that might tear through the skin? The skin's very tough. The sharp edge will poke through. יענו, לא לפגוע בעצם באור, לא לפגוע באוף. לשמור עליו כדי שאנחנו נוכל לאכול אותו. בעצם, זה למה הם שומרים עלינו, כדי שהם יוכלו עדיין להשתמש בנו. יש משהו נכון בזה, כי השדים הכי שומרים על בני האדם. והכי חשוב להם שבני האדם חס וחלילה לא ימותו או לא יהיו חולים. כי הם רוצים שהם כל הזמן יהיו קשרים לתת להם אנרגיה.
חלקיק, יש בו את האנטי חלקיק. זה עזוי. עצמי ואנטי עצמי.